היה פעם איזה עני אחד מסכן, הגיע לרב שלו גמור בערב שבת, תקתק לו בדלת. הרב פותח את הדלת, רואה את האדם הכי עני בכפר, בוכה. אמר לו, למה אתה בוכה אייבני, מה קרה? אמר לו הרב, אין לי מה לאכול שבת, תן לי משהו. אמר לו, חכה רגע פה, חכה שנייה, אשתי פשוט לא חזרה מהקניות, הרבנית עוד לא חזרה, אני אכנס לראות אם יש משהו. פעם בזמנם אין מקררים, אין כלום, איזה משהו. הרב נכנס, חיפש איזה לחמניה, משהו, כלום, לא מצא כלום. אמר לו, שמע, יש לי פה איזה כמה לחם פרוס קצת שנשאר, אבל זה לא לשבת, זה לא, לא ראוי. אמר לו, הרב, מה אני אעשה? איך אני אעשה שבת? קידוש. התחיל לפקוד. הרב ריחם עליו, אמר לו, תשמע, חכה פה, אל תזוז. רץ מהר הרב לתוך התכשיטים של אשתו, אתה יודע, לעניין, כל הקופסה הזאת של התכשיטים של הרבנית. מסתכל שם, ראה איזה טבעת עם איזה יעלום, כדור בייסבול רציני, אמר, זה נראה לי מנצנץ, זה נראה לי יקר. אני לא מכיר את העניינים פה, נראה לי רק. לקח את הטבעת, היה שם עוד שרשראות או טבעות, צמידים, עגילים, אמר, זה נראה לי עולה כסף, טוב. הוא יכול ללכת לשוק, לצורפים, למכור להם איזה, ייקח כסף, יקנה. הלך אליו, לעניין. אמר לו, תשמע, קח את הטבעת, הטבעת הזאת, לך לשוק עכשיו, לצורפים שם, תמכור להם איזה, יביאו לך כסף, 300 רובל, 400, 1000 רובל. קח את כל הכסף, תקנה באוכל לשבת. יין, שתייה, בשר, הכל, תבטיח, פירות, הכל. הרב, תודה רבה, הרב, תודה רבה, תודה. לקח את הטבעת, ככה, הסתובב והתחיל ללכת. איך שהוא הולך, הרבנית בדיוק עם הקניות, עם העגלה, עם העגלון, הוריד אותה, והיא נכנסת לבית. איך שזה יוצא, היא נכנסת. הבעל מיד עוזר לה, הרב עוזר לה מיד עם הקניות, אומר לה, תקשיבי, אשתי, הבעל אני הזה, עכשיו ראית אותה, אמר לו, כן, וראיתי, מה עשה פה? זה מושה לעני. אמר לה, תשמעי, לא היה לו מה לאכול, לא היה לי גם משהו בבית, אז לא הגעת עדיין עם הקניות, הבאתי לו את הטבעת, אחת הטבעות שלה. אמרה, איזה טבעת? אמר לה, בואי תראי. לקח אותה, הראה לה את כל מה שהיא הסתכלת, אמר לה, איזה טבעת כזה, עם כזה כדור כזה, כזה. אמר לה, מונה, הבאת לו את הטבעת הכי יקרה. זה הטבעת הכי יקרה. הרב שמע ככה, מה עשה? פתח את הדלת, מייק טייסון, תתחיל לרוץ. חפש עכשיו את העני הזה. פתאום התחיל לצעוק לו, מושלה, מושלה! עכשיו, המושלה, אני הזה מסתכל, מה הוא רואה את הרב? רץ אחריו, אמר, וואו, וואו, בטח הוא התחרט. הוא התחיל לרוץ. הוא רץ וזה אחריו, הרב אחריו הוא רץ. הוא אומר לו, תעצור! הוא אומר לו, לא, אתה הבאת לי, לא רוצה, לא רוצה. הוא אומר לו, לא לוקח, תעצור שנייה, לא לוקח. אני מסתובב ממנו, בבקשה, הרב, אל תיקח לי זה לאכול. אמר לו, לא לוקח. אני רוצה להגיד לך משהו. אתה הולך עכשיו למכור את הטבעת. תיזהר, אל תמכור אותה בזול. הטבעת הזאת מאוד מאוד יקרה. אמר לו, מה? אמר לו, הטבעת הזאת יקרה מאוד. הרבה כסף אתה יכול לעשות איתה. אל תמכור אותה בזול. אומרים רבותינו הקדושים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שבת קודש ואומר לנו, בניי, אני נתתי לכם דבר מאוד יקר, אל תמכרו אותה בזול. הוא יושן 4 שעות בשבת, למה? אומר השם, זה דבר יקר, קום תקרא תהילים. אתה לא יודע ללמוד. יש ספרים היום פשוטים. עממיים, צילת ישרים, אתה קורא אותו, האור שיכנס לך בלב, אין שום עיתון בעולם שיכול להכניס לך שמחה כזאת אמיתית. אתה קורא מזמור תהילים של דוד המלך בשבת. אתם יודעים שאדם הראשון, אדם הראשון, הרי אדם הראשון מתי נולד, יניב? מתי נולד אדם הראשון? יפה. אחרי שכל הבריאה הייתה, נולד אדם הראשון לבריאה מוכנה. אחרי שעה, חטא בעץ הדעת. מה השם אמר לו? ביום שאתה אוכל ממנו, מה יקרה לך? מות תמות. ביום אוכלך ממנו, מות תמות. חבר'ה, אדם הראשון מת באותו יום? למה הוא לא מת? מה, חס ושלום, השם כתב סתם דברים? למה הוא לא מת? זה תירוץ יפה, חזק, חזק. למה לא מת אדם הראשון? שימו לב מה קורה פה. מתי הוא עשה את החטא? ערב? שבת, זה יום שישי. באה שבת קודש לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, אתה כתבת בתורה, ברכת אדוני היא תעשיר, ולא יוסיף עצב עמה. מה זה ברכת אדוני היא תעשיר? ברכת אדוני היא תעשיר, זה שבת קודש, שמי ששומר שבת כהלכתה, זוכה לעושר, הפוך מהשכל. מה אדם אומר? בשבת אני מרוויח 200%. אומר לך הקדוש ברוך הוא, זה כסף של כללה. אתה לא יכול לפגוע בלב שלי בשבת קודש ותחשוב שיש ברכה. כי לקראת שבת תכוון אליך, היא מקור הברכה. ברכת אדוני תעשיר, ברכת אדוני תעשיר, זה שבת. ולא יוסיף עצב עמה. שמי ששומר שבת, לא יהיה לו אבלות בבית. ילדיו לא ימותו בחייו.
אשתו לא תשאיר אותו לבד על חס שלום אלמן. בעלה לא ישאיר אותה לבד, היא לא תהיה אלמנה. אין עצב בבית. באה שבת לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, אתה כתבת, אין עצב אימא, נכון? אני יודעת שאדם הראשון חטא. אבל אל תהרוג אותו בשבילי. נכנס שבת, אל תהרוג אותו. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אני מסכים איתך. תקשיבו מה קורה פה. כולכם יודעים שמגיע, זה היה יום, הוא חטא. בערב צריך להגיע חושך, נכון? שימו לב מה קורה פה. באה שבת ואמרה לי, ריבונו של עולם, אם יהיה חושך עכשיו, אדם הראשון לא מכיר חושך, הוא נולד ביום, יום שישי. הוא לא יודע שיש לילה. אמרה השבת לפני בורא עולם, אם יהיה עכשיו חושך, מה אדם הראשון יבין? שבגלל החטא שלו, נהיה חושך בעולם. אני מבקשת ממך, אל תעשה חושך בשבת. שנה את הבריאה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אני מסכים איתך. 24 שעות בשבת הראשונה שהייתה, היה רק אור, לא היה חושך. שלט רק אור בעולם. למה? שאדם הראשון לא יפחד. וואי, החשכתי את העולם. ועל זה אמר אדם הראשון במזמור בתהילים, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, הוא זמר לשמך עליון.